לילה טוב. הערב צה"ל תקף בביירות באופן ממוקד וחיסל את פואד שוקור, המכונה סייד מוחסן, המפקד הצבאי הבכיר ביותר בארגון הטרור חיזבאללה וראש המערך האסטרטגי של הארגון. במקביל שימש מוחסן כיד ימינו ויועצו לענייני תכנון וניהול המלחמה של מזכ"ל חיזבאללה חסן נסראללה. מוחסן היה אחראי בין היתר על טבח הילדים במג'דל שמס ולמותם של אזרחים ישראלים וזרים רבים לאורך שנים ובחודשי הלחימה האחרונים. בשלב הזה חשוב שהציבור ידע, אין שינוי במדיניות ההתגוננות של פיקוד העורף. אני מזכיר, יש לנו מערכות הגנה אוויריות טובות מאוד, אך ההגנה אינה הרמטית.